ירון קאמר, אתה איתנו? אני איתכם, לא ברור כרגע מה קרה, כל האזור נסגר וכל האנשים שנמצאים כאן מעידים ששמעו יריות, יש כאן אמבולנסים, כל האזור סגור על ידי שוטרים, כולם יודעים שהיו יריות, כנראה לפי עדויות הנמצאים כאן 3 יריות, לא ברור מאיזה נשק, בדיוק ברגע שרבין ירד מהמדרגות האחוריות של הבמה. אורי אור, מולדת אהובה, כי אנחנו עייפים מאוד, זקוקים למנוחה. I, military ID number 30743, retired general in the Israel Defense Forces in the past, consider myself to be a soldier in the army of peace today. ושנאת אחים שבכל יום גוברת, אורי אור, הולדת אהובה, כי אנחנו עייפים מאוד, זקוקים למנוחה. גם בצד הישראלי קמו מתנגדים לפשרה ההיסטורית ולתהליך השלום. הם מפגינים הפגנות סטנה אלימות ומכוונים את כל זעמם נגד יצחק רבין. דיוקנו מצויר כאיש אס-אס. חוגים רבנים קיצוניים מטילים עליו דין רודף ודין מוסר, שמשמעם אחד, גזר דין מוות. במוצאי שבת 4 בנובמבר 1995 באו ההמונים לכיכר בתל אביב לתמוך בשלום ולהפגין נגד האלימות הגואה ברחוב הישראלי. ערב טוב, שבוע טוב. תרשו לי לומר שאני גם מתרגש. העצרת נסתיימה בשירה משותפת של שיר השלום. יצחק רבין טמן בכיסו את דף מילות השיר וירד מן הבמה. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. Yitzhak Rabin was my partner, my friend. I admired him, and I loved him very much. Because words cannot express my true feelings, let me just say, Shalom, Haver. Goodbye, friend. נזכור את יצחק רבין, לוחם ומפקד, שהיה לחייל בצבא השלום. נזכור את המנהיג שהעז להפוך חלום למציאות. נזכור את האיש שסימל בעבורנו את התקווה, ושילם על כל אלו בחייו.